מלודיקה. זה חלום שמתגשם. אחרי ציפייה מאוד ארוכה, פתחנו סוף סוף את בית הקפה החברתי הראשון לנוער, שהמטרה שלו זה לתת מענה איכותי לשעות הפנאי, לתת לנו מענה לבני נוער בפן התרבותי, בפן החברתי, בפן הקולינרי. יש פה אוכל והרבה וטעים. השאיפה שלנו שיגיעו בני נוער מכל העיר. החזון של הקרן לפיתוח לוד, לחבר ולקשור אנשים טובים מהחברה הישראלית שבאמת אכפת להם ורוצים להיות מעורבים ושותפים בפרויקטים חברתיים, וכזה אנחנו מביאים היום לעיר לוד. בנק מזרחי טפחות רוצה לברך על פתיחת מלודיקה, מועדון לנוער, שהוא גם בית קפה וגם מקום מפגש וגם מקום למידה. מה שיפה בפרויקט הזה זה באמת הדיאלוג שהיה לכל אורך הדרך בין הגוף העסקי לבין הגופים הקהילתיים. זה התחיל בקטע של איתור הצרכים, היה דיאלוג מתמשך לגבי איך ייראה, מה ייראה. אני חושבת שהתוצאה שאנחנו רואים היום מעידה כמה שדיאלוג כזה הוא חשוב ומשמעותי, וזאת הדרך היחידה באמת להצליח ולעשות דברים מקסימים כמו בית הקפה הזה שאנחנו רואים פה היום.